רואים? אף פעם אי אפשר לדעת מה הוא עומד לעשות. הוא מאוד ספונטני. איך בורחים מכאן? שמעתם אותה חברים? הם רוצים לברוח מכאן. כדאי שתתרגלו לרעיון. מה קרה? אנחנו בצרה? נסה להירגע, אתה נראה נורא. רגע רגע, היי חבר, נסה להסתתר, פיטר על שואב לא יוותר. לך תדע מה יקרה מחר, כדאי שנתאבן כי עוד לא מאוחר. פעם הייתי פותחן קופסות שימורים, היום אני מנורה, מכונת גילוח, מה אני? או אני שום דבר. זה מוזר. וזה עוד שום דבר. אולי זה סתם חלום שיעלם. זה כלל אינו חלום. שמוכן לעזור, אין אף אחד שכן.